לא הייתי פה הרבה זמן. זה חולי נפש. כאן חולי נפש. המקום הזה נכבש, והיו פה כבר מבנים. ואם רוצים לטפל בחולי נפש, זה מקום שהוא טוב. בית אחרי בית, בית אחרי בית, פיצוץ ועלה, פיצוץ ועלה. גמרתי בבית הזה, את יורה עכשיו על בית שני. בבית השלישי, הם כבר ברחו. את מבינה? תוך כמה שעות, ב-11 בלילה, חצי כפר כבר עדנו. זה היה הקרב, הקרב היה קל. היה קל. הלאה! כפר שני. אחר כך רק ראינו שאת הדבר הנורא הזה, כמה נהרגו, זה היה מראה מזעזע. נשים וילדים ממורטשים, זה היה בלתי צפוי, בלתי יאומן. והתחרטת? לא, מה פתאום התחרטתי? על מה הייתי צריך להתחרט? אושפזה לשנה בבית חולים מבחינה כסובלת מדיכאון עם קווים פרנואידיים. נעשה ניסיון להעבירה למחלקת שיקום, אך לאחר כשלושה שבועות הופיעו מחשבות שווא קשות עם אי שקט, התנהגות חסרת שיפוט והזנחה אישית קיצונית. כבון ואפר בדם וביזע יוקרם לנו גזע גאון ונדיב ואכזר הבא להורגך אשכם באורבו מתקרבים לבינה, מלכים את חומר הנפש, מפעילים אותו, נסוגים אחורה מאחורי גדר ופוצים את הבניין על כל יושביו אחרי שהם פתחו באש זה או הם או אנחנו והשתדלנו לפוצץ מה שיותר ולהרוג מה שיותר. חבל שלא היו תוצאה בדיר יצינים והיינו רואים ערבי, את יודעת איך? רק במסגרת, בתמונה. מרוב אשפוזים הופיעו מחשבות שווא של יחס ורדיפה. מנקרים לי עיניים, באים בלילה ומוצצים לי דם. קודם הם לקחו אותך ממני, עכשיו הם רוצים להרוג אותי. אבל אני לא מוותרת. ברחתי, יצאתי לחפש אותך בלילה, ובכוח תפסו אותי וקלו אותי חזק חזרה. יש קטע שהם לקחו והעמידו זה 10-15 ערבים בשורה ליד קיר, גברים, נשים וטף, וירו בהם ככה. וכתוצאה מזה כמובן גם מה שנותר מהערבים, הם ברחו בעלה נוראה. לא הייתי מאמין שיהודים יכולים להתנהג ככה, בסגנון של הנאצים. את באה ומאשימה אותי, בין השאר, אני מחייך. אני מחייך, זה בסדר? אני מחייך. שהרגתי, הייתי חלק מאחד, שרצחו 110 אנשים. זה לא היה. אז יכול להיות שנהרג ילד, יכול להיות שנהרגו אישה, שום דבר שראוי לדבר עליו. וזאת האמת לאמיתה. איפה העם היהודי טבח? אנחנו קיימים 3,500 שנים, אפילו בתקופות שכל הסביבה טבחה, כל התרבויות שהיו כאן טבחו העם היהודי. היה שלוש דרגות יותר מוסרי וטבח אחרת. הריחות היו הדבר המצמרר. כל הגופות שנהרגו שם,
הביא אותם לכניסה לכפר, הרים אותם על הרימה והדליקו אש. ויש איזושהי טראומה שמושבת אותך כל החיים, לא עוזבת אותך, אתה לא רוצה להיות שותף לפרט אחרי השואה, תמיד יש אסוציאציה, זה לא נעים בכלל. רציתי לבוא פה, אתה יודע. לא סיפרתי לך אף פעם, כי אנחנו לא רואים יחד או מדברים, אבל חיכיתי לבוא. אחרי שם, כל מה ששם היה רע, ופה אמרו טוב, ובאמת אתה באת פה. אבל חוץ ממך, הכל רע גם פה. גם פה הם רעים אליי, הם רודפים אותי בלילה, מזיקים לי, וגם לך הם בטח מזיקים. המון המון הרוגים היו, המון, עד שאספנו אותם. זה קשה, קשה מאוד מאוד. פחדנו שיבואו, יצלמו וילחלחו את השם של המבינה, אז רצינו להעלים אותם. זוכרים את הפרצופים שלהם. חלק עיניים פתוחות וחלק עיניים סגורות. וכל מיני הוויות הפנים שלהם, שרואים דברים כאלו, זה קצת כואב. אבל מה לעשות? אין ברירה, אין ברירה. לא הייתה שום ברירה. השתדלתי לדחוק את זה הצידה, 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 וכמעט לא חשבתי על זה. זה כאילו לא, איך אומרים, זה כאילו נמצא בכלל באיזשהי עולם אחר שהייתי שייך לו ואני כבר לא שייך לו. כשאני מדברת איתך, הם כועסים. אומרים שאני שכחתי שלקחו אותך. אני אומרת לא, והם מזריקים לי. המון הם מזריקים. ואז אני כבר לא רואה אותך ולא שומעת אפילו. אני שוכחת אותך. ימים שלמים ככה, עד שאתה חוזר, ושוב הם כועסים, ומזריקים לי שכחה. There was no mercy. The idea was get out or die. That was the message. The message of Deir Yassin. And the message was reached and it was effective. It was very effective because Deir Yassin was very influential with getting the Palestinians to leave. I've heard it over and over and over from other villages saying we were afraid what happened in Deir Yassin would happen to us. אני לא רוצה שתכיר מי אני, שלא תתבייש בי. אני לא חיה, רק הולכת פה בין הקירות שלהם. אני מקווה שטוב לך איפה שאתה ושאתה אחרת ממני, בריא ושלא סוגרים אותך ככה. תישאר חזק ויפה, אל תשתגע. תשמור על עצמך, אוהבת, אמא. הייתה פה איזה פסיכוזה של שקר. טירוף, טירוף מערכות. אבל אפשר להתמודד עם הפסיכוזה הזאת אם שואלים את השאלות הנכונות. ריח. את יודעת מה זה טראומת ריח? זה דבר שלא ירד ממך בחיים. אני מקווה עוד שאני אספיק כמה שנים שעוד נשאר לי למחוק את הסיפור של דיר יסין מהסיפורים שלה. למחוק את זה.